גיא, אתה יכול להראות לנו? בוא תעמוד פה בצד. עכשיו תראה לי, מה זה פה? כרטיס גו. ומה זה? כרטיס רשת. כרטיס רשת, וזה? USB. ופה? כרטיס מסך. זה כרטיס מסך, מה זה פה? USB. USB, וזה? סגור. מה זה סגול? מקדם. וזה? ירוק. מה זה ירוק? אבו. ומה זה? מייבר. מאוורר, אבל מה זה כל הבומבה הזה הגדול? איך זה נקרא? ופה יש מייבר. פה יש מה? תראה לי, מה יש בפנים? בוא נראה מה יש בפנים. מה יש בפנים, גיא? מה זה? ספקוח. ספק כוח? ומה זה? אדיסק. ההארד דיסק. ואיפה? ומה זה? איפה ה-CD-ROM? הנה. ומה זה למטה? מה זה למטה, גיא? מה זה? זיכרון. נכון. ואיפה שמים מעבד? איפה שמים מעבד? איפה שמים מייבר? תראה לאבא. איפה שמים מעבד, גיא? כל הכבוד, שם יושב המעבד. כל הכבוד. מייבד. ולסגור, לסגור. יופי, כל הכבוד. עכשיו, תראה לאבא, איפה ספק כוח? איפה ספק כוח? כל הכבוד. ואיפה ההארד דיסק? כל הכבוד. ואיפה CD-ROM? יופי, ילד טוב. ואיפה זיכרון? יפה. ועכשיו בוא תסביר לי על היציאות של המחשב מאחורה, בוא. תראה לי את היציאות של המחשב מאחורה. הנה, פה, חמוד. הנה. בוא תראה לי פה מה זה כל דבר, תגיד. זה כרטיס. איזה כרטיס? איזה כרטיס זה? כרטיס קו. נכון. ומה זה לידו? מה זה? נו תגיד גיא, מה זה? במה אתה נוגע חמוד? היי. גיא? בואו נתחיל מההתחלה?